טוב, אז היום אני רוצה לדבר איתכם על אופנוע נוסף שרכבתי עליהם, זה ה-BMW G310. אופנוע שהרבה מאוד זמן אני כבר רוצה לרכב עליו, ושקלתי לרכוש אותו. זה אופנוע שהתחילו לראות תמונות שלו ככה באינטרנט זמן רב לפני שהוא יצא לייצור המוני. אני הייתי מאוד סקרן, כי התמונות בעיניי היו מרהיבות. הוא שיתוף פעולה בין הייצור שנעשה בהודו לבין תכנון גרמני. לכאורה אפשר להרוויח משתי העולמות. ההודים יודעים לייצר במחיר מאוד מאוד אטרקטיבי, יודעים לעשות את האופנועים, לייצר אופנוע זול, והגרמנים יודעים לתכנן אופנועים בצורה טובה מאוד. המהנדסים הגרמנים ידועים בהקפדה שלהם על הפרטים הקטנים, ולכן מאוד רציתי לבדוק את האופנוע הזה. אני רוצה להתייחס בהקשר הזה למה זה שאתם שומעים ממני מספר לכם על אופנוע. זה לא אומר שהאופנוע שאני לא פחות אהבתי נקרא לזה, הוא לא טוב עבורכם. יכול להיות שהוא יהיה מצוין עבורכם. אני מספר לכם את ההתרשמות שלי מהאופנועים שאני רוכב עליהם. אז כן, שורה תחתונה, אני הייתה בעיניי התאכזבתי מה-BMW G310 ואני אסביר למה. קודם כל, מבחינת עיצוב, אין שום מחזבה. האופנוע, גם איך שראיתי אותו אצל היצרן, מאוד מצא חן בעיניי הצורה החיצונית שלו. עד עכשיו הצורה החיצונית שלו היא בעיניי מרהיבה. אופנוע שמצד אחד משדר כיפיות העיצוב שלו, הוא לא יותר מדי מצועצע, מאוד מודרני ועם קווים נקיים, חלקים ואסתטיים. כיף להסתכל על האופנוע הזה. בכל הצביעות שלו, מהצביעת לבן, כחול ודרך הצביעות האחרות. פשוט אופנוע מאוד מאוד יפה, ומעצם זה שהוא כל כך יפה, אני ממש ממש רציתי לאהוב אותו. אבל האופנוע הזה לצערי, יש כמה טעויות בתכנון או בביצוע, שעבורי הופכות את האופנוע הזה כזה שאני התאכזבתי ממנו כשרכבתי עליו. אני אתחיל דווקא בנקודות הכן טובות. האופנוע הוא מבחינת תנוחת הישיבה, מבחינת השליטה עליו, נוח לשבת עליו, קל לשלוט בו, היכולות הדינמיות בהקשר הזה הן טובות, הבלמים טובים, המתלים טובים. לא עשיתי רכיבה ארוכה עליו, אבל הרגשתי עליו נוח כבר מהרגע הראשון. אני כן חושב שמכיוון שזה אופנוע של 300cc סך הכל, היה איזשהו צורך של BMW טיפה להוריד לו מהמשקל. יכלו להוריד מהאופנוע איזה 10 קילו, וזה היה משפר את היכולות הדינמיות שלו, את התאוצה שלו, וקצת חבל שהוא מעט כבד יותר ממה שהוא יכל להיות. זה לגבי זה. הסיבה העיקרית שבגללה אני ככה לא התלהבתי כמו שציפיתי מהאופנוע הזה, היא המנוע. לאופנוע יש משקל עצמי של כ-160 קילו, מנוע של 34 כוח סוס. אי אפשר לצפות לאיזה שהם ניסים ונפלאות כשיחס המשקל הספק הוא כזה. אבל זאת לא הבעיה, זה צפוי. הבעיה היא האופי של המנוע. מדובר באופנוע שבעיניי יש לו מנוע משעמם, אבל זה לא שהוא משעמם באופן שהוא סוס עבודה, אוקיי? כי זה אפשר להעריך. יכולים להיות אופנועים שהם לא מהירים ועם מנועים חלשים יותר, אבל שיש לו מנוע אופי, שכיף לרכב עליו, שכיף להרגיש את התחושות שהמנוע נותן, את הרצון שלו לעזור לך, את הנמרצות הזאת שלו. כל הדברים האלה אני לא הרגשתי על ה-BMW. G310. נכון, הביצועים הם כמו שאפשר לצפות. בטווח הביניים הוא בסדר, בסלד הבינוני הוא בסדר. לא מרשים במיוחד, אבל גם לא גרוע במיוחד. אבל חסרה לו איזושהי נמרצות. כלומר, אתה מסובב את הגז והוא נותן לך, והוא מתקדם לאט לאט, אבל אם אתה מסובב את הגז מהר מדי, הוא אפילו טיפה משתנק. הוא טיפה משדר לך שזה לא בסדר, היית צריך אולי לסובב את הגז לאט יותר, זה היה יותר מתאים לו. הוא לא משתף איתך פעולה באותה נמרצות כמו של אפילו אופנועים חלשים יותר, כמו ה-CB125 של אונדה,
או הקוואסאקי Z250 שרכבתי עליהם בעבר, שהם שונים מבחינת ההספק שלהם, אבל המנועים שלהם הרבה יותר נמרצים, דינמיים וכיפים. סלד נמוך, אם אתם מסובבים את המצערת, האופנוע לוקח לו את הזמן, מגיע לשם, אבל לאט לאט, הוא לא אוהב את זה, הוא לא אוהב סלד נמוך. בנוסף לנושא הזה של, שהוא לא אוהב סלד נמוך, תיבת ההילוכים ב-BMW היא מאוד מוזרה ולא נכונה. ההילוך הראשון הוא הילוך מאוד גבוה, כלומר, לי לפחות כמה פעמים, קרה לי פעמיים, שהאופנוע נחבא לי כששחררתי את הקלאץ'. זה בגלל שההילוך הראשון הוא די גבוה. אם אתם בהילוך, אם אתם בסלד נמוך, עם מנוע שלא אוהב להיות בסלד נמוך, פלוס יחס העברה גבוה של ההילוך הראשון, זה דבר שגורם לדימום של המנוע, אם אתם לא ככה רגילים עדיין לכניסה של הקלאץ', לא קורה באופנועים אחרים שאין להם את התכונות האלה. אני מניח שמי שירכוש את האופנוע יתרגל עם הזמן וידע בדיוק כמה סלד הוא צריך ובדיוק מתי לשחרר את הקלאץ', אבל זה לא צריך להיות ככה. ההילוך הראשון צריך להיות הילוך נמוך. מעבר להילוך הראשון, שהוא גבוה מדי, יש עוד בעיה, ההילוך השישי. בדרך כלל הילוך שישי זה הילוך של אוברדרייב, זה לא הילוך של סגירת מהירות מרבית. כלומר, התפיסה של שישה הילוכים צריכה להיות, הילוך חמישי זה הילוך שבו אפשר להגיע למהירות הסופית של האופנוע, והילוך שישי זה הילוך שאנחנו נכנסים אליו ברגע שאנחנו רוצים לשמור על המהירות, אבל להוריד את הטורים של המנוע. זה לא ככה ב-BMW. ההילוך השישי הוא הילוך של סגירה. יש פחות מדי הבדל בין הילוך חמישי לשישי, וההילוך השישי לא מייעד את המטרה שעבורה הילוך שישי צריך להיות, במיוחד באופנועים כאלה שהם קטנים, שרוצים לשמור על מהירות חוקית. מאוד נחמד, גם במנוע כזה קטן, שאם הכביש ישר ואין איזה רוח שמתנגדת, זה מאוד נחמד שאפשר להכניס להילוך שישי ופשוט קצת להוריד את הטורים של המנוע. עוד משהו בעיניי, לפחות במהירות החוקית, אצלנו פה בארץ שאני רכבתי בה, הטורים לא ישבו באיזה מקום טוב ברצועת הכוח של המנוע, במהירות החוקיות שלנו פה בארץ, בהילוך השישי וגם בהילוך החמישי. מה שגרם לי כל הזמן לרצות לי לרכב קצת מהר יותר, כדי להיות באיזה אזור טוב יותר של הסלד של המנוע. גם כן, לא לעניין. אז צר לי, בכנות, כמו שאמרתי בהתחלה, קחו את זה כמו שזה. יש כאלה שיגידו, זה שטויות, מה שעכשיו אני אומר, האופנוע הוא נהדר, המנוע שלו נהדר, ביקורות שהאופנוע קיבל ברחבי העולם, אצל מגזינים בחול, מאוד נחשבים, הוא קיבל ביקורות טובות מאוד. דיברו קצת על הדברים שאני דיברתי, חלק מהם, אבל פחות התייחסו לזה. אני אישית לא כל כך אהבתי את האופנוע הזה. רציתי מאוד לאהוב אותו, אני עדיין חושב שמבחינת עיצוב, זה עיצוב יפהפה. אבל זד הקאווסאקי עם צילינדר אחד, 250 שרכבתי עליו אסל, מנוע הרבה יותר נמרץ וכיפי. פה, מנוע שנופל בין הכיסאות. נראה, אולי יעשו איזה שינוי בעתיד, אולי ישפרו את המנוע, יחליפו בו כמה חלקים, אולי ישפרו את התיבת הילוכים, ואולי לא. בכל אופן, אני לא התרשמתי מהאופנוע הזה יותר מדי. מבחינת שימושיות, כן, זה אופנוע שאפשר לנסוע איתו בין עירוני, זה אופנוע שאפשר להשתחל איתו בפקקים, הוא יעשה את העבודה כמו שצריך, פשוט קצת משעמם.